אותך, אלכס. אלכס, אלכס. אלכס, אלכסי. מה, אני מצטער, אני לא... זה אני, בני. בני. בני? בני, בני. אני יודע, הייתי צריך להתקשר, אבל הגעתי ישר משדה התעופה. תן לי לראות אותך, מה זה? מה זה? העלית קצת במשקל. מה, אני מאוד מצטער, אבל כנראה שיש פה איזה טעות. אלכס! אלכס! אלכסי! זה אני, בני, בני, אח שלך! אח שלך מאמריקה, בני! תשמע, אני מאוד מצטער, אבל כנראה שאתה מדבר עם מישהו אחר. אני מאוד מצטער. כן, עוד פעם אתה? אלכס, listen to me. תקשיב לי טוב עכשיו. אני יודע שאתה כועס עליי כי לא באתי להלוויה של אמא, אבל אני אחרי טיסה של 12 שעות ואני נופל מהרגליים, ובאתי מאמריקה רק בשביל החתונה של גדעון, ולא בזין שלי לשחק איתך משחקים, בסדר? גדעון. גדעון, גדעון, הבן של מירי, גדעון. אני יכול להיכנס פנימה? תשמע, אני מאוד מצער, אני לא יודע מה להגיד לך, אבל כנראה שיש פה איזה טעות. אין פה שום טעות, אני אח שלך. אח שלך, בני. אח שלך שבא לארץ מאמריקה, לחתונה של הבן של אחות שלך, שלנו, אחרי 10 שנים שהוא לא ראה את המשפחה שלו. אני רוצה להתרחץ, אני רוצה להרים טלפון לאבא, לא דיברתי איתו מאז ההתקף לב של הדוד חיים. אז אני רוצה להרים טלפון, להגיד לאבא ולדייב שאני בארץ, ואחר כך אני רוצה להתקשר לפיני, שמירי תבוא לאסוף אותי מחר לחתונה, ולשאול מה שלום סבתא בלה. אחר כך אני רוצה להיכנס למיטה וללכת לישון, כי אני נופל מהרגליים, ואין לי כוח למשחקים שלך באמת. בסדר? אני מצטער, יש פה שזה טעות. אלכס! כן. אלכס? כן. אלכס ליברמן? בני? אלכס? זה אתה? בני! בני, מה אתה עושה פה? בני! בני, 10 שנים אני לא רואה אותך, ואתה פתאום מופיע לי בדלת בלי לצלצל ובלי כלום, בני! תראה איך אתה נראה, לא הייתי מזהר אותך ברחוב. בוא ניכנס. אז אבל אני צלצלתי שם. איפה? ממול. אצל אלכס ליברמן, לא, זה מהדברים המקריים האלה של החיים. כשעברתי לגור כאן, גיליתי שלשכן ממול קוראים גם כן אלכס ליברמן. זה לא יאומן איך הדברים האלה, פשוט... בוא תיכנס. מקריות? לגמרי, תמיד קוראים דברים כאלה. תגיד לי, מה שלומך? בסדר. קצת עייף. נו, אז בוא פנימה. תראה, דבר ראשון צריך להתקשר לאבא ואמא, כי הלוויה יוצאת מחר על הבוקר. הלוויה? איזו הלוויה? נעמי! נעמי, את לא תנחשי מי הגיע! נעמי? מי זאת נעמי? נעמי! בני מאיטליה! מאמריקה.